ובכן, אומרים לנו שביידן מתנגד מאוד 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 לכניסה שלנו לרפיח, כדי להשיג לא רק את ההבסה המוחלטת של מרצחי החמאס ככוח צבאי ושלטוני, אלא לא פחות חשוב, להשתלט על ציר פילדלפי ועל החלק של רפיח שגובל עם גבול מצרים, להרוס את כל המנהרות ושליטה עדי עד על כל הגבול, כל סנטימטר מהגבול בין עזה למצרים, על מנת להבטיח שעזה לא תשוב להיות מה שהייתה. עד כ"ב uh, בתשרי, שמיני עצרת, שמחת תורה, שבת קוידש, uh, לכל זה מתנגד הצורר ביידן. וכל כך למה? כי אומרים שיש uh, uh, שתיים ואפילו שלוש מדינות שיש שם uh, ריכוז של אספסוף uh, מוסלמי. אנטישמי, פרימיטיבי, חייתי, ברברי, רמאי, נוכלי, אשפה של המין האנושי. ולכן אדון ביידן מפחד מאוד להפסיד באותן מדינות שממילא הוא מפגר שם הקשות אחרי טראמפ על פי כל הסקרים. בכך שאותו אספסוף ערבי מוסלמי אנטישמי פנאטי, פרו-נאצי, לא יבוא להצביע בעד המפלגה הדמוקרטית. ואני, לאור זאת, אומר את הדבר הבא. יש רק אינטרס אחד כרגע שעומד על הפרק של מדינת ישראל, שיש, ש, שהוא האינטרס השני הכי חשוב, הראשון, השלמת מבצע השמדת החמאס הגמורה. השני, סילוקו של ביידן וכנופייתו של הצורר ביידן מהבית הלבן. עכשיו, נתניהו לא יכול לאפשר לעצמו, כמו אדון שומר קוויזלינג הבזוי, לומר שהוא תומך בדונלד טראמפ, כמו שאדון שומר, יימח שמו וזכרו, אומר, צריך בחירות, צריך להחליף את נתניהו. נתניהו לא יכול להרשות לעצמו לומר את זה כלפי טראמפ, סליחה, כלפי ביידן, כי בכך הוא יוצר קרע עדי עד. עם הכנופיה הפוליטית האמריקאית הבולשביקית שנקראת המלחמה הדמוקרטית. אבל, אבל, אם, כך די מסכימים רוב הפרשנים אפילו, ואני לא מתכוון <laughs> לבן כזווית או לעמוס ידלין, או לכל הספסוף הדגנרלים לשעברים, שהוא מרכיב חשוב בשידורי אספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי. אני לא מתכוון לאלה. אני מתכוון לפרשנים רציניים, גם בארצות הברית, גם בישראל, שאומרים שביידן נחוש למנוע כניסה לרפיח בגלל שלושת המדינות האלה, מישיגן, מינסוטה, ונבדה. אז אם כך המצב, אז חובה להיכנס לרפיח, כי אז אנחנו משיגים שתי מטרות אדירות, שתי המטרות החשובות ביותר כרגע בפני העם היהודי. חיסול החמאס, שזה באמצעות השתלטות על כל ציר פילדלפי, ו... קצת פחות חשוב, אבל חשוב בצורה אדירה. לסלק את הצורר ביידן מהבית הלבן, ואם אומרים לנו שכניסה לרפיח תסייע, ולו רק בגלל זה חובה להיכנס לרפיח. ולו רק בגלל זה, ואחר כך כדי עוד יותר לסלק את ביידן, להגביר את הסיכוי לסלק את ביידן מהבית הלבן, להכות בחיזבאללה באמצעות פלישה קרקעית. זה, לשיטתו של הצורר עצמו ופרשנים רציניים, יסתום את הגולל על הסיכוי שלו להיבחר. ולכן חובה לבצע את שני הצעדים האלה. כי כפי שאני אמרתי עוד בשבוע הראשון של המלחמה, עכשיו פתאום כולם נזכרו בזה. ביידן הוא צורר. הוא לא שינה את טעמו, הוא פשוט מזועזע לפרק זמן קצר מהתמונות של הטבח הנורא, שהוא נחשף לחלק קטן מאוד מהם, משמיני עצרת שמחת תורה, שבס קוידש, ולכן יש לו רטוריקה של אהדה למדינת ישראל, זה זמני, זה רגעי, זה יחלוף. וביידן יהיה זה שיעמוד על הרגליים האחוריות למנוע מאיתנו להביס את החמאס. את זאת אמרתי לכל המאוחר בשבוע השני של המלחמה. אולי אה, אה, הערכה פוליטית היחידה בעולם שניתנה באותה עת. אולי היחידה בעולם. Uh, ועכשיו אנחנו, מאחר, ונכון לעכשיו, אני לא יודע מה יהיה עוד חודשיים, שלושה, אני לא יודע, נכון לעכשיו אין מלחמה בעזה, נקודה, אין. כן, יש uh, פה ושם כל מיני פעולות, כולל החיסול המבורך מאתמול של שלושת השרצים uh, שאני השריץ, uh, שיצאו לפעולת חבלה, וכמו... הרפש של המין האנושי כדי להגן על עצמם לקחו ילדים, כי בחמאס קוראים את פסקי הדין של אהרון ברק. הם לומדים אותם בעל פה, זה חלק מחומר הלימוד של כל מי שמתגייס לחמאס. אז בהתאם לפסיקה של אהרון ברק, כדי להבטיח שלא יראו בהם, אז הם לקחו את הילדים שלהם. אבל ברוך השם, זה לא עזר. ברוך השם זה לא עזר. אז יש פעולות לחימה, אבל אין מלחמה. אין. אין כרגע שום מלחמה. ממש אין. והוצאת מרבית הכוח של צה״ל מעזה באה כדי לרצות את סינואר, שדורש נסיגה מוחלטת, ואנחנו תכף נגיד במשא ומתן, אבל נסוגנו כמעט לגמרי. אבל זאת הייתה הערת אגב. יש עניין שכמעט לא נדון ולא מדברים עליו, והוא העובדה הבאה. לטעמי, התרומה הכי גדולה של הציונות הדתית, של הכיפות הסרוגות לצבא, היא לא רק בזה שהם היום מהווים למעשה את שדרת הפיקוד, החל מממ וכלה למרבה האסון במח"ט, אם כי יש היום גם מפקד אוגדה מאלה שלחמו בעזה, כיפה סרוגה, אבל התרומה הגדולה ביותר לטעמי היא לא בכך. התרומה הגדולה ביותר, בגלל הנוכחות העצומה ביחידות הקרביות של חופשי הכיפות הסרוגות, היא בכך שהם ממש הפיצו את רוח היהדות בצבא, בסדיר ובמילואים. הערוצים האחרים, והכוונה כמובן לאספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, כמעט לא מראים את הקטעים הללו, אבל יש אין ספור קטעים באופן יומיומי שאתה רואה את היהדות בצבא כמו שלא הייתה מעולם, את התפילות. את השירה המשותפת של שירי דת ומסורת, את ההתלהבות סביב כל מיני מעשים בצוותא, שרוח היהדות עליהם נחה. כל הזמן, כל הזמן אתה רואה איך רוח היהדות הולכת, נפוצה יותר ויותר. Uh, וממש פורצת ומשתלטת במיוחד על היחידות, הלוחמות הקרביות מכל הסוגים uh, של הצבא. ואני אומר שרוח הצבא זה הדבר הכי חשוב. ואני טוען שהרוח הנפלאה שנושבת בקרב הלוחמים הקרביים, הן בסדיר והן במילואים, היא ברובה הגדול כתוצאה מפריחה, ממש פריחה ופריצה של היהדות על ידי הכיפות הסרוגות בכל אתר ואתר של הצבא. של צבאנו, של כוחותינו הלוחמים בסדיר ובמילואים, וזה יותר מכל דבר הביא את הרוח הנשגבה והנפלאה שמקרינים, ואת הסכין בין השיניים, ואת הרצון להילחם ולהכריע את האויב. כל זה אני רואה תוצאה ישירה מרוח היהדות האדירה, האדירה. שנושבת בצבא בזכות הכיפות הסרוגות.